הטיפול בנפגעי חוט השדרה הביא עמו מהפכה בתחום הרפואה. תוחלת החיים התארכה למעלה מ-30 שנה, נחשפה החלמת עיצבי חוט השדרה בעשרות אחוזים מהנפגעים, וחלה קפיצת מדרגה בתפקוד ובאיכות החיים. מהן ההפרעות השכיחות בפגיעה בחוט השדרה, ואיך מטפלים בהפרעות האלו? התשובות בסרטון הבא. בחוט השדרה עוברים עצבים שמקשרים בין המוח לכל האיברים והמערכות בגוף. כאשר נגרם נזק לחוט השדרה, עובדת השליטה של המוח בכל הרקמות, וכתוצאה מכך מופיעים סיבוכים, מופיעים שיתוקים, ויכולות להופיע גם הפרעות תפקודיות. הסיבוכים העיקריים שמופיעים בעקבות פגיעה בחוט השדרה הם סיבוכים של מערכת הנשימה, של מערכת השתן, של מערכת הלב וכלי הדם, וגם פצעים, פצעי לחץ שהם סיבוכים של העור, וסיבוכים שונים נוספים שיכולים להופיע. השיתוקים יכולים להופיע בגפיים, בחזה, בבטן, וגם באיברים הפנימיים, במעיים ובשלפוחית השתן. בטיפול בנפגעי חוט השדרה חלה פריצת דרך שבאופן פרדוקסלי נבעה מנטישה של ניסיונות בני אלפי שנים לתקן את חוט השדרה שנפגע. והנטישה הזאת נעשתה לטובת מניעה של סיבוכים וטיפולים שמשפרים את התפקוד של נפגעי חוט השדרה. כתוצאה מהטיפולים האלה התארכה תוחלת החיים של נפגעי חוט השדרה בלמעלה מ-30 שנה. נחשפה החלמה של העצבים שעוברים בחוט השדרה, החלמה נוירולוגית בעשרות אחוזים מהאנשים, והצלחנו להביא לשיפור תפקודי משמעותי ולשיפור באיכות החיים של נפגעי חוט השדרה. הפגיעות בחוט השדרה יכולות לנבוע מחבלות או ממחלות. החבלות העיקריות שגורמות לפגיעה בחוט השדרה קורות בתאונות דרכים, בתאונות עבודה ובנפילות מגובה, והמחלות העיקריות שגורמות לפגיעה בחוט השדרה הן היצרות של תעלת השדרה, פריצות של דיסקים שבין החוליות, גידולים שפירים של תעלת השדרה ומחלות כמו טרשת נפוצה. הידע לטיפול בנפגעי חוט השדרה מצוי במחלקות לשיקום שדרה. המחלקות האלה יש בהן צוותים שמנוהלים על ידי רופאים מומחים ברפואת שיקום, ויש בהם גם אחיות שיש להם מיומנות ספציפית בטיפול בנפגעי חוט שדרה, מרפאות בעיסוק, פיזיותרפיסטיות, עובדות סוציאליות, פסיכולוגיות, וכל הצוות הזה יש לו מיומנות ספציפית בסיבוכים הספציפיים ובבעיות התפקודיות שאופייניות לאוכלוסיית נפגעי חוט השדרה. במחלקה לשיקום שדרה עוסקים באבחון של בעיות שקשורות בסיבוכים של הפגיעה בחוט השדרה, כולל בדיקה גופנית שמתמקדת בעיקר בבדיקה הנוירולוגית, בבדיקה של מערכת העצבים שנפגעה כתוצאה מהפגיעה בחוט השדרה, בבדיקות עזר ובדיקות מעבדה שנועדו לאתר ולהעריך את הסיבוכים של הפגיעה בחוט השדרה, כמו בדיקות של מערכת הנשימה, של מערכת הלב וכלי הדם, של מערכת השתן, ובנוסף לזה נעשית הערכה של התפקוד באמצעות סולם להערכה תפקודית שנקרא SCIM, Spinal Cord Independence Measure, שהוא הסולם הטוב מסוגו בעולם, שמשתמשים בו במאות יחידות שמטפלות בנפגעי חוט שדרה במאות ארצות בכל היבשות. הטיפול שניתן במחלקה לשיקום שדרה כולל טיפול למניעה ושיפור של הסיבוכים כאשר הם הופיעו, והוא כולל טיפול תרופתי, טיפול פיזיקלי, ואנחנו באותו זמן גם מאמנים את האנשים. הטיפול והאימון מלווים גם בטיפול פסיכולוגי שנועד להביא את הבן אדם להתמודד בצורה הטובה ביותר עם המצב החדש שהוא נמצא בו בעקבות הפגיעה. בעשרות השנים האחרונות נעשים בכל העולם מחקרים שנועדו למצוא טיפולים חדשניים שיביאו להחלמה של חוט שדרה שנפגע. הטיפולים האלה כוללים השתלות של תאים מסוגים שונים לתוך האזור שנפגע בחוט השדרה, הכנסה של תרופות למקום שנפגע בחוט השדרה, תרגול של פעולות מחזוריות בגפיים כדי להפעיל את הגנרטור המרכזי בחוט השדרה שמפעיל תנועות אוטומטיות. והטיפולים האלה הצליחו להביא בבעלי חיים לצמיחה של עצבים בתוך חוט שדרה שנפגע,
ולהופעה של תנועות חדשות באיברים שהיו קודם לכן משותקים. אבל גם היום וגם בשנים הבאות, הטיפול המשמעותי ביותר שחשוב לנפגעי חוט השדרה הוא הטיפול שניתן כיום במחלקה לשיקום שדרה, שמונע את הסיבוכים ומשפר תפקוד ומשיג לאנשים האלה את תוחלת החיים הארוכה ביותר ואת איכות החיים הטובה ביותר.